בירושלים, פעיל מרכזי בזרם האתאיסטי. חדשות בריאות עכשיו, לא רק במרפאות פרטיות, גם בבתי החולים הציבוריים בישראל מציעים שירותים שאינם בסל הבריאות, כמו ניתוחים פלסטיים, דיאטות מיוחדות. התשלום גבוה, זה מכניס לבית החולים הרבה כסף. אבל ברקע הוויכוח, האם זה לא קורה על חשבון שירותים חשובים ואחרים שבית חולים ציבורי אמור לספק? הכתבה של אל אוסטרייכר ויואב אבן. את זוכרת משהו מההרדמה, מהניתוח עצמו, חלילה? את האמת, מהניתוח עצמו לא, אבל אני זוכרת רגע לפני, דיברתי עם אבא. אוקיי. ואני זוכרת שיזרקו לי את החומר המרדים. כמה שנות אחרי זה כבר נרדמתי, ישנתי כמו תינוקת. את תשתחררי עוד כמה דקות הביתה. את תקבלי מכתב שחרור מסודר, יש שם את כל ההוראות של אחרי הניתוח, תקבלי מרשם לאנטיביוטיקה והמלצות למתן תרופות לשיכוך כאבים. הצילומים הללו צולמו במחלקה לכירורגיה פלסטית בבית החולים הממשלתי רמב״ם שבחיפה, מחלקה שמתמחה בטיפול בכוויות קשות, במומים מולדים כמו שפה וחך שסועים, ובהסרת נגעים ממאירים ומסכני חיים באור. אבל שיר בת ה-23 עברה כאן טיפול אחר, טיפול שאינו קשור להצלת חיים או לריפוי כלשהו. להיות יותר שלמה עם עצמי, החלטתי לעשות הניתוח הזה. ניתוח הגדלת חזה? הגדלה והרמה. הופתעת לגלות שעושים ניתוחים כאלה בבתי חולים ציבוריים? את האמת שכן, מאוד הופתעתי. לא ידעתי בכלל שעושים את זה. קרוב לוודאי שגם רבים מכם מופתעים עכשיו לגלות שבבתי חולים ציבוריים, ממשלתיים, עושים ניתוחים להגדלת חזה. מדובר בניתוח שאינו בסל, כמובן. קופת החולים לא תיתן לכם טופס 17, אז תכינו כרטיס אשראי, ולא רק להגדלת חזה. כמה עלה הניתוח? הניתוח שאני עשיתי עלה כ-20,000 ש"ח. הרמת פנים יכולה לעלות בין 35 ל-45 אלף שקלים, כשזה רק היא, אבל לפעמים משלבים אותה עם אפפיים, שזה בערך 12 אלף שקל, אפפיים עליונים, אפפיים תחתונים, ניתוח אף שעולה בסורת 12 עד 15 אלף שקל, ניתוח הצמדת אוזניים שעולה בין 10,000 ל-15 אלף שקל. כל אלה אפשר לעשות פה ברמב״ם. כל אלה ניתן לעשות פה. האם אתה חושב שצריך לאסור על הדבר הזה? כן. אתה לא תיתן לשופט לעשות חלטורה אחר הצהריים, כמו שאתה לא תיתן לפרקליט, בפרקליטות המדינה, לעשות חלטורות פרטיות. צריכה להיות הפרדה ברורה בין העולם הפרטי לבין העולם הציבורי. הרפואה האסתטית הזאת שאיננה בסל הבריאות מבוצעת על פי כל הכללים המקובלים על כל מי שמתעסק ברגולציה של משרד הבריאות. תכף נחזור לוויכוח העקרוני הזה, אבל בינתיים דוגמאות נוספות. בתי חולים ציבוריים וממשלתיים בישראל מציעים לציבור הרחב, בתשלום כמובן, טיפולים שאינם בסל. מדובר במקור נוסף של הכנסה, עניין משמעותי נוכח המחסור הקשה בתקציבים מהמדינה. הרופא עצמו מתוגמל על העבודה הנוספת בבית החולים, אבל הוא ירוויח פחות ממה שהיה מקבל במרפאה פרטית. עכשיו אנחנו נעשה את הבדיקה הקלורימטרית. היא בודקת את כמות החמצן שאת נושמת לעומת כמות הפחמן הדו-חמצני שאת נושפת. לפי זה אפשר לקבל הערכה יחסית מאוד מדויקת של כמה קלוריות הגוף שלך משתמש במנוחה. הבדיקה הזאת אינה בסל. היא מאפשרת לחשב מהי כמות הקלוריות של גופו של הנבדק מוציא כשהוא במנוחה, להבין איך עובד חילוף החומרים אצלו, ומכאן להתאים לו תוכנית אישית להרזיה. אני יכולה לחנות את זה יותר עכשיו. אחרי שנשמה לתוך המכשיר במשך 10 דקות, לימור תוכל לצאת מכאן עם תוכנית הרזיה חדשה ומותאמת אישית, שעלתה לה 210 שקלים, כי הבדיקה לא בסל. 1,811 קלוריות, את יכולה להוציא את המכשיר. זה בסדר גמור, לא הכל יכול להיות בתוך הסל ובעלות אפסית. אני חושבת שזה בסדר גמור. לימור צודקת, אכן, לא כל הטיפולים יכולים להיות בתוך הסל. אבל השאלה העקרונית היא, האם זה נכון להציע אותם לציבור הרחב בתשלום בבתי חולים ציבוריים? זה לא עלול לבוא על חשבון פצועים וחולים שמטופלים שם? זה אף פעם לא בא על חשבון המטופלים והמיטות של מישהו שצריך אותם. אין כזה דבר שהניתוח האסתטי קודם לניתוח רפואי. הטענה שלא בא על חשבון היא פשוט לא נכונה. זה היה יכול להיות נכון
אם במדינת ישראל היה עודף משאבים, עודף מיטות אשפוז, עודף כוחות סיעודיים, עודף כוחות רפואיים, זה לא המצב. והמערכת היא מערכת אחת, זה סמיכה. אתה מכסה משהו שלא צריך לחסות, אז חסר לך כדי לחסות משהו שאתה כן צריך. השירותים שניתנים מחוץ לסל, למעשה בסופו של דבר, הכסף שנגבה חוזר למטופלים. מכיוון שזה משמש לשיפוץ, לקניית כל מיני מכשור רפואי שלא ניתן ככה ממקורות כמו משרד הבריאות או שירותי בריאות כללי. לכן, בסופו של דבר, אני חושבת שזה משהו טוב. הטיעון הזה חוזר על עצמו בכל בתי החולים שמציעים בתשלום טיפולים שאינם בסל, וזאת אחת הסיבות שרבים מהם מציעים טיפולים כאלה. כך למשל בבית החולים אסף הרופא תוכלו לעבור טיפולים חדשניים בתא לחץ, בסורוקה יש בדיקות סקר תקופתיות ומרפאת ספורט, בבית החולים העמק באפולה מציעים טיפולים מתקדמים לטיפול בילדים עם בעיות של הרטבה בלילה, ובאיכילוב בתל אביב טיפולים בדיכאון באמצעות גריה מגנטית. את הטיפול עשיתי פה באיכילוב, בהתחלה זה טיפה מפתיע, דבר שמתרגלים אליו, ואיזושהי צורה אפשר גם בשלב מסוים לצפות לזה וליהנות מזה. כך מפרסמים באיכילוב את הטיפול המתקדם שהם מציעים לסובלים מדיכאון, טיפול שאינו בסל ועולה כ-10,000 שקלים. המשפחה שלי מרגישה את השינוי, בעבודה מרגישים את השינוי, מרגיש נורמלי. בדרך כלל מדובר בטיפולים שאפשר לעבור במרפאות פרטיות כמובן, אבל לבתי החולים יש יתרון. הם אמנם לא מפוארים כמו רבות מהמרפאות הפרטיות, אבל הם נותנים מעטפת מקצועית 24 שעות ביממה. אני יכול לבחור את המרדים הטוב ביותר, את האחיות שאני רגיל לעבוד איתם, כל היועצים עומדים לרשותי, כל אמצעי ההדמיה עומדים לרשותי, וכמובן המכשור הכי איכותי והכי חדשני שקיים. כל הדברים האלה נמצאים on the house. בחלק מהטיפולים, כמו בניתוחים האסתטיים, המחירים בבתי החולים דומים למחירים במרפאות הפרטיות, ובמקרים אחרים, כמו למשל בבדיקת הקלורימטר, המחיר בבתי החולים הוא זול יותר. אבל גם כשהמחיר הוא נמוך יותר, זאת עדיין רפואה פרטית שאינה בסל. והשאלה היא, האם בית חולים ציבורי הוא מקום מתאים? הטיפולים שלא בסל הם לא סתם לא בסל, הם לא בסל כי הם פחות נחוצים מאשר הטיפולים בסל. אתה מייצר אי שוויון מאוד משמעותי בין מי שיש לו כדי לשלם את מה שלא בסל למי שאין לו, והמערכת הציבורית צריכה להיות מערכת שוויונית. הנה דוגמה שונה קצת לטיפול שאינו בסל, ואפשר לקבל אותו תמורת 450 שקלים בחודש בבית החולים מאיר בכפר סבא. חדר כושר רפואי שמיועד לחולים במחלות כרוניות ולאנשים שסובלים מבעיות רפואיות שמגבילות אותם. נפלתי, שברתי חוליה בגב, בדקתי, וזה חסך לי עוד ניתוח. כן? בעקבות זה שאת מתאמנת כאן, זה חסך לך ניתוח? זה חוסך לי כאבים. חדר הכושר הזה לוקח אנשים שיש להם מגבלות שבעצם לא יכולים ללכת מאיזושהי סיבה לחדר הכושר בחוץ, או שאולי מפחדים ללכת, או שחדר הכושר לא רוצה לקבל אותם, ובעצם נותן להם את כל האפשרות לחזור ולעסוק בפעילות גופנית שהיא ללא ספק חלק מהטיפול במחלה שלהם. חדר כושר רפואי כזה מאפשר אפילו לאנשים שמרותקים לכיסאות גלגלים להתאמן כאן. התשלום החודשי יקר יותר מחדר כושר רגיל, אבל הוא כולל ליווי של רופאים, פיזיולוגים, דיאטנים ופיזיותרפיסטים. לאחרונה הרבה קיים שלי הלכו, ורציתי להמשיך להתאמן, ולא מצאתי מקום. שמעתי על המקום דרך העיתון. אני רואה שיש שיפור בכוח השרירים, אני רואה שמצבי יותר טוב באופן כללי. חדר הכושר הרפואי בבית החולים מאיר הוא דוגמה טובה לשילוב שכנראה שבאמת לא בא על חשבון מטופלים בבית החולים, אבל הסוגיה עצמה, האם צריך לאסור או לאפשר טיפולים פרטיים בבתי חולים ציבוריים, תישאר שנויה במחלוקת.